ברוך אתה אלוהינו מלך העולם, על אשר קודשתנו במשרותך וסיוויתנו ללבוש ארבע כנופות בסיסית. בואו נשתחווה ונכרע נברך לפני יהוה אופנו. ויסוונו יהוה לעשות את כל החוקרים האלה, לראות יהוה אלוהינו, לטוב לנו כל הימים, לחיותנו כהיום הזה, וסתקרות תהיה לנו, כי נשמור לעשות את כל המשוא הזאת, לפני יהוה אלוהינו כאשר סיוונו, מגיד את דברו ליעקב, חוקו ומשפטו לישראל, לרעשה חין לכל גוי, ומשפטים בא לדעום, הללויה. כל הנשמות תהלליה, הללויה. ברוך יהוה לעולם. מי אנוכי עופר ואפר, רימו ותולעו, הבל ועורק, שאזכה לעמוד בתפילה לפני המלך הגדול והנורא, רום ולשוע שמו, מלך מלכי המלכים, יהוה הקדוש ברוך הוא, עילת כל העילות וסיבת כל הסיבות, אלא בי שעני על רחמו הרבים, וחסדו הגדולים, שהוא מרחם על בריותו ורוסה בתפילות, ובתחנונים של עבדו, כמו שנאמר, קורו ויהו לכל קוראו, לכל אשר יקראו באמת. רצון יראו יעשה, ואת שעתם ישמע ויושיעם. שומי עד תפילו, עודי חוקו בשור יבואו. אשרי יושבי ביתך, עוד יעלו חסלו. יהוה בוקר תשמע קולי, בוקר ערוך לך ואספה, ברון יחד כוכבי בוקר ויורעו כל בני אלוהים, ואני אליך יהוה שיוועתי, ובבוקר תפילתי תקדמך. יהי שם יהוה מבורך, מעתו ועד עולם, ממזרח שמש עד מבואו, מעולל שם יהוה. ברכי נפשי את יהוה, וכל קרובי את שם קודשו. ברכי נפשי את יהוה, ואת תשכחי כל גמולו. הסולח לכל עווניכי, הרופא לכל תחלואיכי, הגואל משחל חיוכי, המעדריכי, חסד ורחמים, המשביעה בטוב עדייך, תתחדש כנשר נעורייכי, עושי צדקות יהוה ומשפטים לכל עשוקים, יודיע דרכו למשה לבני ישראל עלילותו, רחום וחנון יהוה, ערך כפיים ורב חסד, לא לנסח יוריב ולא לעולם יתר, לא כוחותינו עושו לנו ולא כעוונותינו גמול עלינו, כי כגבוה השמיים על הארץ גבוה חסדו על יראו, כי רחוק מזרח ממקורב, הרחיק ממנו את פשעינו, כי רחם אב על בנים, ריחם יהוה על יראו, כי הוא ידע ישרנו, זוכו כי עופר אנחנו, אנוש כחסיר יומו, כסיס השודה כן יוסיס, כי רוח עוברו בו איננו ולא יכירנו עד מקומו, וחסד יהוה מעולם ועד עולם על יראו, וסדקותו לבני בונים, לשומרי וריתו וזוכרי פקודו לעשותם. ברוך הוא יהוה מלאכו גיבורי כוח עושי דברו לשמוע בכל דברו, ברוך הוא יהוה כל סבאו ומשרתו עושי רסונו, ברוך הוא יהוה כל מועשו בכל מקום ממשלתו, ברכי נפשי את יהוה, יהוה אלוהי גדלתו מאוד, הודו הדור לבשתו, עדה אור כשלמו, נלדה שומיים כיריעו, המקורב המים עליותו, השום עבים רחובו, המהלך על כנפי רוח, עושה מלאכו רוחו, משורתו אש לוהט, יוסד ארס על מכוניהו, בתימות עולם ועד, תהום כלבוש כיסיתו, על הורים יעמדו מים, מן גרועתכו ינוסון, מן כל רעמכו יחפזון, יעלו הורים ירתו וגעות אל מקום זה יסדו להם, גבו שם טוב בלעבורון, בל ישבון לחסות הארץ,
המשלח מעיונים בנחולים, בין הורים יהליכון, ישקו כל חי תושדוי, ישתרו פרועים סמאום, עליהם עוף השמיים ישכון, מבין עופאים יתנו כל, משקוי הורים מעלי אותו, מפרי מעפיכו תשבעהו אורס, מסמיע חוסר לבהמה ועשב לעבודת האדום, להוסיל לחם מן האורס, ויין יחמח לבב אנוש, להסיד פנים משומן, ולחם לבב אנוש ישרוד, ישברו עזה יהוה ארזי לבנון אשרנות תועה, אשר שום ציפורי מקוננו חסידו בראשים ביתו, הורים הגבוהים ליעלים, סלועי מחסד השפנים, עופו יורח למועדים, שמש יודעה מבואו, תושת חושך ווי לילה בו תרמוס כל חייתו יוער, הכפירים שוגים לדרף ולבקש מאילו חלום, תזרח השמש יאוספון ואין מעונותו מרבוסון, יסי אדום לפעלו ולעבוד אותו עתי קרב. זהו יום גודל רוחב יודעים, שום רמש ווי מספר, חיות קדנות עין גדולות, שום עוניות יהליכון, ליוויתון זה יסרתו לשחק בו, כולם אליכו ישברון, לא תיתוך להם בעיתו, תדעי נעים לקודון, תפתח ידכו ישבען טוב, תסתיר פניכו יבוילון, תוסיף רוחם ויגועון, ואל עופרם ישבון, תשלח רוחכו יבוראון, ותחדש בני אדומו, יהי כבוד יהוה לעולם, ישמח יהוה במעשו, המביט לאורס ותרעד, יגע בהורים ויעשנו, יערב על יהוה שיחי, אנוכי ישמח ביהוה, יתמוך אדוי מן האורס ושעים עדינו, ברכי נפשי את יהוה, הללויהו, ברוך יהוה אלוהים אלוהי ישראל, עשי נפלאות לבדו, וברוך שם כבודו לעולם וימלא כבודו את כל האורס. קומו ברכו את יהוה אלוהיכם מן העולם עד העולם, ויברכו שם כבודך ומרומם על כל ברכו ותהילו, שאו ידיכם קודש וברכו את יהוה, ברכו עמים אלוהינו ואשמיעו כל תהילותו, במקרילו ברכו אלוהים, אדוני ממקור ישראל, ביהוה הסתקו ויתללו, כל זרע ישראל, יראה יהוה הללו, כל זרע יעקב כבדו, וגרו ממנו כל זרע ישראל, שומע תפילו, עודך כל בשור יבואו, כי שומע אל אביונים יהוה, ותסירו לבזו, כי לא בזו ולא שיקרס עינות עוני, ולא הסתיר פנו ממנו, ושוועו אלו שומע, שמע יהוה כל יקרא, וחונני וענני, שמע יהוה וחונני, יהוה היה עוזר לי, יהוה קראתי חוכו שולי, האזינו קולי בקוראי לך, בקוראי ענני אלוהי סדקוי, בשר הרחבת לי, חונני ושמע תפילותי, שמע ישראל, יהוה אלוהינו, יהוה אחד, עוד אחד, אדוני אלוהי, בכל לבבי, ואכבדו שמך לעולם, יהוה שמך לעולם, יהוה זכרך לדור ודור, יהוה בחוכמה יסוד אורס, כונן שמיים בתבונה, יהוה בהשמיים חסדך, אמונתך עד שחוקים, יהוה בשמיים היכין כיסא, ומלכותו בכל משל, יהוה אדוננו, מאדיר שמך בכל האורס, אשר תנו הודך על השמיים, יהוה אין כמוך ואין אלוהים זולותך, בכל אשר שומענו באוזנינו, מאין כמוך יהוה, גוללתו וגלול שמך בגבורה,
מי לא ירחום מלך הגויים, כי לכו יאותו, כי בכל חכמי הגויים ובכל מלכותו מין כמוך, וסדקותיכו אלוהים על מורום אשר עופית הגדולות, אלוהים מי כמוך, מי כמוך באלים יהווה, מי כמוך נהדר בקודש, נורא תהילות עופי פלא, אתה הועיל עושי פלא, הודעתו ועמים עוזכו, יהו אלו הייתו. ארום עמך עודש עמך כי עושי תפלא, עשו מרחוק קיים ונאומן. ויאמר אלוהים יהי אור, ויהי אור, ברוך היוצר אור ובורא חושך, עושי שלום ובוררו, ברוך יהו עושי כל אלה, כי הנה יוצר הורים ובורא רוח, ומגיד אדם מהפכו, עושי שחר עיפו, ודורך על במותי אורס, יהו אלוהי סבאות שמו, להו שמי די אלה המברך, מן עולמה ועד עולמה, די חוכמתו וגבורתו דילהי, והוא מהשני עידניה וזמניה, מעדי מלכין ומעקרי מלכין, יוהב חוכמתו לחכמין ומנדעה ליודעי בינו, הוא גלי עמיקותו ומסתרותו, יודע מה וחושכו ונהורו עמי שירי, אותו כמו רב רבין ותימו כמה תוקריפין, מלכותי מלכות עולם ושלטני עם דור ודור, להודיע לבני אדם גברותו וכבוד הדור מלכותו. רום על כל גויים יהוה, על השמיים כבודו, כי גולולתו ועפי נפלאות, אתו אלוהים לבדך, אתו יהוה לבדך, אתו עופית את השמיים, שמי השמיים וכל סבאום האורס, וכל אשר עוליה הימים וכל אשר בהם, ואתו מחיית כולם, וסבא השמיים לך משתחווים. גם אנחנו נעבוד את יהוה, כי הוא אלוהינו, זה אלי ואנוהו, אלוהי אובי וארו ממנהו, אליאתו ואודקו, אלוהי ארו ממקו. הודו ליהוה כי טוב, כי לעולם חסדו, הודו לאלוהי אלוהים, כי לעולם חסדו, הודו לאדוני אדונים, כי לעולם חסדו, לרופאי נפלא וגדלו לבדו, כי לעולם חסדו, לרופאי השמיים בתבונו, כי לעולם חסדו, לרוקו הארץ עולמיים, כי לעולם חסדו, לרופאי הורים גדולים, כי לעולם חסדו, את השמש לממשלת ביום, כי לעולם חסדו, את היורח וכוכבים לממשלו בלילה, כי לעולם חסדו, למכי מצרים בבחוריהם, כי לעולם חסדו, ויוסף רואה מתוכם, כי לעולם חסדו, ביד חזקו וזרוע נטויו, כי לעולם חסדו, לגוזר ים סוף לגזורים, כי לעולם חסדו, ויעביר ישראל בתוכו, כי לעולם חסדו, ונער פרעה וחילו וים סוף, כי לעולם חסדו, למוליך עמו במדבור, כי לעולם חסדו, למכה מלאכים גדולים, כי לעולם חסדו, וירוג מלאכים אדירים, כי לעולם חסדו, לסיחון מלך האמורי, כי לעולם חסדו, ולעוג מלך הבשון, כי לעולם חסדו, ונותן ארסם לנחלו, כי לעולם חסדו, נחלו לישראל עבדו, כי לעולם חסדו, שבשפלנו זכור לנו, כי לעולם חסדו, ויפרקנו מסורנו, כי לעולם חסדו, נותן לכם לכל בפור, כי לעולם חסדו, הודו לאל השמיים, כי לעולם חסדו. יהי חסדך יהוה עלינו כאשר ייחלנו לך. ברוך יהוה לעולם. ויאמר אלוהים, יהי רוקע בתוך המים, ויהי מבדיל בין מים למים.
ויעש אלוהים את אור הקריעה, ויבדל בין המים אשר מתחת לאור הקריעה, ובין המים אשר מעל לאור הקריעה, ויכן, ויקרא אלוהים לאור הקריעה שמיים, ויקרב ויבוקר יום שני. הן אלה כזו דרכו, ומה שמס דבר נשמע בו, ורעם גברותו ומתבונן, מי יספר שחוקרים בחוכמו, ונבלי שמיים מי ישקיב. מי ימלא גבורות יהוה, ישמיע כל תהילותו, מי לא יודע בכל אלה, כי יד יהוה עושת הזאת, מורם בום עפיכו יהוה, כולם בחוכמו עושת, מלא אורס קניוניך, מה גודל ומעפיכו יהוה, מאוד עומק ומחשבותיך, יודעתי ככל תוכל, ולא יבשר ממך מזימו, כי אני יודעתי כי גודל יהוה, ואדוננו מכל אלוהים, כל אשר חופש יהוה עושה בשמיים ואורס בימים וכל תהומות. טוב להודות ליהוה, וזמיר לשמחו עליון, להגיד בבוקר חסדך ואמונתך בלילות. מזמור לתודות, הרי על יהוה כל האורס, עבדו את יהוה בשמחו, בואו לפונו ברננו, דעו. כי יהוה הוא אלוהים, ורעשון הוא אלו אנחנו, עמו ושמע איתו. בואו שערו בתודה, חסר אותו בתהילה, עודו לו ברכו שמו. כי טוב יהוה לעולם חסדו, ועדור ועדור אמונותו. ראש דברך אמת, ולעולם כל משפט צדקך. אתו סיווי תופי קודך לשמור מאוד. וידבר יהוה אל משה לאמור, סווה בני ישראל ואומרתו עליהם, את קורבני לחמי לאישי, ריח נכוחי תשמרו להקריב לי במועדו. ואומרתו להם, זהו אישי אשר תקריבו ליהוה, כבופים בני שונות תמימים, שניים ליום עולו תמיד. את הכבש אחד תעפה בבוקר, ואת הכבש השני תעפה בין הקרביים. ועפירית או איפה סולת למנחו, בלולו בשמן קוטית רביעיתהין. עולה תמיד רפויו בהר סיני לריח ניחוח אישה ליהוה. ונזכור רביעיתהין הכבש או אחד, בקודש הסך נסך שחור ליהוה. ואת הכבש השני תעפה בין הקרבות. כמנחת הבוקר וכנזכור תעפה אישי ריח ניחוח ליהוה. וקדיר עולו ארון קדורת סמים בבוקר בבוקר בית דיבות הנירות יקטירנו, ולעמוד בבוקר בבוקר להודות ולהלל ליהוה וכן לקרב. אהללה שם אלוהים בשיר וגדלנו בתודו. אין קומות יהוה, אין קומות הופיעה, הנופה שופט האורס, השם גמול על גאים. עד מתי רשעים יהוה, עד מתי רשעים יעלוזו, יביעו, ידברו, עתק, יתאמרו כל פועלי אוון. עמך יהוה ידכאו, ונחלותך יענו, אלמנו וגר יהרוגו, ויתומים ירסחו. ויאמרו לא יראה יהוה, ולא יבין אלוהי יעקב, בינו בוערים בעם, וכסילים מתי תשכינו. הנוטע אוזן הלא ישמע, אם יוסר עין הלא יביט, היוסר גויים הלא יוכיח, המלמד אדם דעת.
יהוה יודע מחשבות אדם כי המה הבל, אשרי הגבר אשר תייסרנו יהה ומתורתך תלמדנו, להשקיט לו ממרע עד יקרא לרשע שחת, כי לא יתש יהוה עמו ונחלותו לא יעזוב. כי על סדק יושב משפט ואחריו כל ישרי לב, מי יקום לי עם מרעים, מי יתייסף לי עם פועלי אוון. לולי יהוה עזרת לי כמעט שוכן אדומה נפשי, אם אמרתי מה תרג לי חסתך יהוה יסעדני. ברוב שרעתי בקרבי תנחומיך ישעשעו נפשי, היחברך כיסא הוות יוסר עמל עלי חוק. יורדו על נפש צדיק ודום נקרי ירשיעו, ויהיהו לי למשגב ואלוהי לסור מחסי. ויושב עליהם את עונם ורעתם יסמיתם, יסמיתם יהוה אלוהינו. ברוך יהוה לעולם. ועתו מה נאמר אלוהינו אחרי זאת, כי עזבנו מסוותיך, חטאנו עם אבותינו, העווינו הרשענו, חטאנו ועווינו, הרשענו ומורדנו, וסור ממסוותיך וממשפטיך. מה נדבר ומה נסתדק, כי בחטאינו ובעוונות אבותינו ירושלים ועמך לחרפה לכל סביבותינו. שובת מפף ליבנו, נהפך לאבן מחולנו, נופלו עדרת ראשינו, עוינו לנו כי חטאנו. על זה הידוע ליבנו, על אלה חושכו עינינו, על הר סיון ששומעים שועלים הלכו בו. ברוך יהוה לעולם. אמרי הזינו יהוה בינו הררי, אקשיב על כל שעועי מלכי ואלוהי, כי אליך אתפלל. ברון יחד כוכבי בוקר, ויורי על כל בני אלוהים, ואני אושר עוזך וארני נבוקר חסדך, כי איתו משגוב לי ומונוס ביום שר לי. השמיעני ובוקר חסדך כי בכל ודחתי, הודיעני דרך זו אליך כי אליך נפשתי נפשי. יהוה חוננו לכל קריווינו, היה זרועם לבקורים אף ישועותינו בעי שרו. קוטפו עוו וכך טוב, ונשלם אופורים שפותינו. ותתאב דיהוה משופר, מקרין מפריס. ועורבה ליהוה מנחת יהודו וירושלים, כי מעולם וכשנים קדמוניות. ברוך יהוה לעולם. שמרי אלוהים רינותי, הקשיבה תפילותי, ואני תפילותי לכל יהוה עד רוסון אלוהים ברוב חסדך, ענני באמת ישעייך. עתה יהוה אוזנך ענני, כי עני ואביון עני, שומרה נפשי כי חוסד עני, הושע עבדך, עתו אלוהי הפותח אליך, חונני אדוני, כי אליך אקרא כל היום. האזינו יהוה תפילותי, ואקשיבה בכל תחנונותי, ביום שורתי אקרואק, או כי תענני. אין כמו חובו אלוהים אדוני, ואין כמעפך, כל גויים אשר עופיתו יבואו וישתחוו לפניך אדוני, ויכבדו לשמך. עודך אדוני, כי חסדך גדול עלי, ויסדת נפשי משעות תחתיו. אלוהים זידים קומו עליי, ועדת עריסים ביקשו נפשי ולא שמוכו לנגדום. פני אליי וחונני, תנא עוזך לרבתך ואושי עלי בן עמתך. עפי עי מיד לטובו, ויראו שונאי ויבושו כי אתו יהוה עזרתני וניחמתני. ברוך יהוה לעולם. יהוה אלוהי ישראל צדיקתו, כי נשארנו פליטו כהיום הזה. הננו לפניך באשמתנו, כי נעמוד לפניך על זאת. אבותינו חטאוינו, ואנחנו עוונותיהם סבלנו, ותקיים את דבריך אשר דיברת בימים אשר עבדיך, ונשארים בכם ממכו בעוונם בארצות אויביכם, ואף בעוונות אבותם מתום ממכו, והתוודו את עוונם ואת עוון אבותם במעלם אשר מעלו בי, ואף אשר הולכו עימי בקרי.
הללויה, הודו ליהוה כי טוב, כי לעולם חסדו, מי ימלא אל גברות יהוה, ישמיע על כל תהילותו. אשרי שומרי משפט, עושי סדקו וכל עת, זוכרני יהוה ברסון עמך, פוקדני בשורותך, לראות בטובה בחיריך, לשמוח בשמך גוייך, להתעלל עין נחלותך, חטאתי הודיעך. ועוני לא חיסיתי, אמרתי עוד עלי ששעי ליהוה, ואתון עושות עוון חסתי סלע. אם אתום בבשורי מפני זעמך, אין שולום בעל סומי מפני חדודי, כי עוונותי עוברו ראשי כמשוך חובד יכבדו ממני, דברי עוונו גוברו ממני, פשעינו אתה תכפרם. אם עווננו עונו בנו יהוה, עפי למען שמך, כי רבו משובותינו לכוח אותנו. אם עוונות תשמור יו, אדוני מי עמוד, כי עמך סדיחו למען תיוורי. אני אלוהים אקרא, ויהוה יושיעני, יהוה חונני רפואו נפשי, כי חטאתי לך. חיליתי פונך בכל לב, חונני כאמרתך, חונני אלוהים כחסדך, כרוב רחמך מחייף שעוי, הרב כפסני מעוני ומחדתי תהרני, כיף שעי אני אדע, וחדתי נגדי תמיד, לכל לבדך חדתי ורע בעיניך עשיתי, למען תסדק בדבריך תסגב בשבתך, הן ברוון חולתי, ובחייתי יחמת נעימי, תחדעני בעזוב ותור, תחפסני ומשל גלבין, תשמיעני שושון ושמחו, תוגן עסומות דיקיתו, הסתיר פוניך מחטאוי, וכל עוונותי מחיי, לב טהור ברוע לאלוהים, ורוח נכון חדש בקרבי, אתה שליחני מלפוניך, ורוח קודשך תיקח ממני, הושיב לי ששון ישעיך, ורוח נדיבה תשמחני, על המדוף אשריים דרכיך, וחדויים אליך יושובו, הסילני מדומים אלוהים, אלוהי תשועתי, תרני נשוני צדקותיך. ברוך יהוה לעולם. מי אל כמוכו נופה עוון ועובר עד פשע לשארית נחלתו. לא יחזיק לעד פה כי חופש חסד הוא. יושוב ירחמנו יכבוש עוונותינו ותשליך במסודות יום כל חדודום. תיתן אמת יעקב חסד לאברהם אשר נשפטו לאבותינו מימי קדם. כי אל רחום יהוה אלוהיך לא ירפך ולא ישחיתך ולא ישכח את ברית אבותיך אשר נשבע להם. ואף גם זו בהיותם בארץ אויביהם, לא מייסתים ולא רעדתים לכלותם להפר בריתי איתם, כי אני יהוה אלוהיהם. וזכרתי להם ברית ראשונים, אשר עשיתי אותם מארץ מצרים, לעני הגויים, להיות להם לאלוהים אני יהוה. וזכרתי את בריתי יעקב, ואף בריתי יצחק, ואף בריתי אברהם אזכור, והארץ אזכור. זכור לאברהם ליצחק ולישראל עבדיך, אשר נשפטו להם בך, ותדבר עליהם הרבה זרעכם ככוכבי השמיים, וכל הארץ הזאת, אשר אמרתי, אתן לזרעכם ונחלו לעולם. זכור עלותיך, קונית קודם גלתו שבט נחלתך, הר סיון זה שכנתו בו. ברוך יהוה לעולם. כי אני ידעתי כי גדול יהוה, ואדוננו מכל אלוהים, מעלה נפיים מכסי הארץ, ברוקים למטר עופו, מוצא רוח מעושר אותו, שיקה בחורי מצרים, מאדום עד בהמה, שלח אותות ומופתים בתוככי מצרים, בפרעו ובכל עבדו, שיקה גויים רבים, והרג מלוכים עסומים, לסיחון מלך האמורי ולעוג מלך הבשן ולכל ממלכות כנען ונותן ארסם נחלו נחלו לישראל עמו יהוה שמחו לעולם יהוה זכרו לדור ודור כי יודעין יהוה עמו ועל עבודו יתנחם עשבי הגויים כסף וזהוב מעפי ידי אדם פה להם ולא ידברו, עיניים להם ולא יראו, אוזניים להם ולא יאזינו, אף אין יש רוח בפיהם, כמוהם יהיו עפיהם, כל אשר בטיח בהם. ברוך יהוה לעולם.
שמח נפש עבדך, כי אליך אדוני נפשי אפוא, אליך יהוה נפשי אפוא, אלוהי בך בוטחתי עלי בושו, עלי עלתו אויבי לי, גם כל כוח לא יבושו, יבושו הבוגדים ריקום, זכור רחמך יהוה וחסדך, כי מעולם המה, חטאת נעורי אפשרי אל תזכור, כחסדך זכור להיותו למענדבך יהוה, טוב וישר יהוה, על כן יורך אדוהים בדרך, ידרך ענועים במשפט וילמיד ענועים דרכו, כל אוכות יהוה חסד ואמת, לנוסרי פריתו ועילותו, למען שמך יהוה וסלחתו לרעוני קירב הוא, מי זה האיש יהוה, יהוה, יורנו בדרך יבחור, נפשו בטוב תולין, וזרעו ירש אורס, סוד יהוה לראו, וריתו להודירום, עיני תומיד אל יהוה, כי הוא יוסי מרשת רגלוי, פני אליי וחונני, כי יוחיד ועוני עוני, צורות לבבי הרחיבו, ממסוכותיי הוסיעני, ראי עוני ועמלי, ושואה לכל חטאותיי, ראי אויבי כי רבו, ושנאת חומו שנאוני, שומרה נפשי ואסילני, על אבוש כי חוסיתי בך, תומו ויושר יסרוני כי קויביתיך, פני אלוהים את ישראל, מכל שרותו, בודי יהוה נפש עבודו, ולא ישמו כל החוסים בו. ברוך יהוה לעולם, אור זרוע לצדיק ולישרי לב שמחו. קווה אל יהוה חזק וימס ליבך וקווה אל יהוה. יהוה יגמור בעדי יהוה חסדך לעולם מעשה ידיך עד טרף. ברוך יהוה לעולם. ברוך אדוני יום יום יעמוס לנו האל ישועותינו סלו. ברוך יהוה שלא נתון לנו טרף לשיניהם, ויושע יהוה ביום ההוא את ישראל מיד מצרים, וירא ישראל את מצרים מת על שפת היום, וירא ישראל את היד הגדולה אשר עשה יהוה במצרים, ויראו העם את יהוה, ויאמינו ביהוה ובמשה עבדו. אז ישיר משה ובני ישראל את השירה הזאת ליהוה, ויאמרו לאמור. אשירה ליהוה כי גוגו, סוס ורוכבו רמה ויום, עוזי וזמרת יו, ויהי לי לישועה, זה אלי וענוהו, אלוהי אבי ורוממנהו. יהוה איש מלחמה, יהוה שמו, מרכבו פרעו וחילו ירב היום, ומבחר שלישו תברעו וים סוף, תאומות יחסיומו, יורדו במסולו כמו אבן, ימינך יהוה נדורי בכוח, ימינך יהוה תרעס אויב, וברוב גאונך תארוס קומך, תשלח חרונך יוחנמו כקרש, וברוח פיך נערמו מים, ניסבו חמונד נוזלים, קופאו תאומות בלב יום. אומר אויב ארדוף אפיג אחלק שולל, תמלא אמו נפשי אריק חרבי תורי שמו יודי, נשפתו ורוחכו כיסו מו יום, סוללו כעופרת במים אדירים. מי חומוך באילים יהוה, מי קומוך נדור בקודש נורת אילות עופפלה. נוצית ימיניך תבלעם או ארס, נוחית בחסדך עמזו גאולתו, נהלתו ועוזך אינוי קודשך, שומעו עמים ירגוזון, חיל אוחז יושבי פלשת, אז נבהלו אלופי אדום, אלי מואב יוחזם ורעד, נומוגו כל יושבי חנען, טיפול עליהם אימותו ופחד, בגדול זרועך ידמו כאבן, עד יעבור עמך יהוה,
עדי עבור עמזו קוניתו, תביימו את יצועלמו בהר נחלותך, מוכו נשיבתך פועלתו יהוה, מקודש אדוני קוננו יודיך. יהוה ימלוך לעולם ועד, יהוה ימלוך לעולם ועד. כבוסוס פרעו ברכבו ופרשו בים, וישב יהוה עליהם את מי היום, ובני ישראל הולכו ביבשה בתוך היום. ותקרח מרים הנביאו, אחות אהרון התטוף בידו, ותסיינו כל אנשים אחריה בתופים ובמחולות, ותעל להם מרים, שירו ליהוה כי רואו, סוס ורוכבו רמה ויום. שמעו מלאכים הזינו רוזנים, אנוכי ליהוה, אנוכי אשירה, אזמר ליהוה אלוהי ישראל, עורי עורי לפשי עוזרו היהוה, עורי כי מקדם דורות עולמים, הלא את היא המחסבת רהב מחוללת תנין, הלא את היא המחרבת ים, מי תהום רבו, השומע בעמקי ים, דרך לעבור גאולים, ופתויי יהוה ישובו נבואו סיום ברינה ושמחת עולם על ראשם, שושון ושמחה יפה. ירון נוסו ירון ואנחה ברוך יהוה לעולם. רננו סדיקים ביהוה, לא ישורים נועה תהילו, הודו ליהוה בחינור, בנבל עופור זמרו לו, שירו לו שיר חדש, היטיבו נגן בתרועה, כי ישר דבר יהוה וכל מעשהו באמונו, אוהב צדקו ומשפט, חסד יהוה מלא אורס, בדבר יהוה שמיים נעשו, וברוח פיו כל סבאום, כונס קני דמי היום, נותן באוסרות תהומות, יראו מיהוה כל הארץ, ממנו יראו כל יושבי תבל, כי הוא אמר ויהי, הוא סיוו ויעמוד, יהוה הפיר עשת גויים, הני מחשבות עמים, עשת יהוה לעולם תעמוד, מחשבות ליבו לדור ודור, אשרי הגוי אשר יהוה אלוהו, העם בחר לנחלו לו, משמיים הביט יהוה, ראה את כל בני אדם, ממכל שבטו השגיח אל כל יושבי הארץ, היוסר יחד ליבם, המבין אל כל מעשיהם, אין המלך נושע ברוב חיל, גיבור לא ינוסד ברוב כוח, שקר הסוס לתשועה, וברוב חילו לא ימלט, הנה עין יהוה אל יראו, למייחלים לחסדו, להסיל ממוות נפשם, ולחיותם ברעב, נפשנו חיכתה ליהוה, עזרנו ומרינינו הוא, כי בו ישמח ליבנו, כי בשם קודשו בטחנו. הושיענו יהוה אלוהינו וקבצנו מן הגויים, להודות לשם קודשך, להשתבח בתהילותך. ברוך יהוה אלוהי ישראל מן העולם ועד העולם, הללויה. ברוך יהוה לעולם. הללויה. עודי יהוה בכל לבב, בסוד ישורים ועדה, גדולים מעשי יהוה, דרושים לכל חפסיהם, הוד ועדר פעלו וסדקותו עומדת לו עד, זכר עופו לנפלאותו, חנון ורחום יהוה, דרף נותן נראו, יזכור לעולם בריתו, כוח מעשו הגיד לעמו, נותת להם נחלת גויים, מעשה יודו אמת ומשפט נאמונים כפיקודו, סמוכים לו עד לעולם, עשויים באמת וישר, פדות שלח לעמו סיוו לעולם בריתו, קודוש ונורא שמו, ראשית חוכמה יראת יהוה שכל טוב לכל עושיהם, תהילותו עומדת לו עד. ברוך יהוה לעולם. יהוה בסיון גודל ורום הוא על כל העמים, ברוך יהוה אלוהי ישראל מעולם ועד העולם,
כי ישר דבר יהוה וכל מעשה הוא באמונו ראש דברך אמת ולעולם כל משפט צדקך אתה עושה ותופיק קודך לשמור מאוד גל עיני והביטו נפלות מתורתך טובתו ומיטיב למדני חוקך טוב לי תורת פיך, מאלפי זהוב וחוסף, ברוך אתה יהוה, למדני חוקך, צדקך צדק לעולם, ותורתך אמת. ברוך אתה יהוה, אלוהינו מלך העולם, על שחייתנו וקיימתנו והגעתנו בשלום לזמן הזה. מקראי קודש אשר תקראו אותו במועדם שבעת ימים מסות אוכלו אך ביום הראשון תשביתו פאור מבתיכם כי כל אוכל חומס ונחרטו הנפש היא מישראל מיום הראשון עד יום השביעי בראשון בארבעה עופו יום לחודש בקרב תאכלו מסות עד יום האחד ועשרים לחודש בקרב שבעת ימים פאור לא ימסה בבתיכם כי כל אוכל מחמסת ונחרטו הנפש היא מעלת ישראל בגר ובאזרח האורס כל מחמסת לא תאכלו בכל משאבותיכם תאכלו מסות שבעת ימים תאכל מסות וביום השביעי חג ליהוה מסות יאוכל את שבעת הימים, ולא ירואה לך חומס, ולא ירואה לך שאור בכל גבולך. וגדתו לבנך, ביום ההוא לאמור, בעבור זה עושה יאוה לי בסייתי ממצרים, והיו לך לאות על ידך, וזיכרון בין עיניך, למען תהיה תורת יאוה בפיך, כי ביד חזקו הוסיעך יאוה ממצרים, ושמרת את החוקו הזאת למועדו מימים ימימה. אלה מועדי יהוה אשר תקרא אותם מקראי קודש להקריב אישה ליהוה עולה ומלכה זבח ונסוכים דבר יום ביומו מלבד שבתות יהוה ומלבד מתנותיכם ומלבד כל נדריכם ומלבד כל נדבותיכם אשר תתנו ליהוה וידבר משה מועדי יהוה אל בני ישראל ויקרבתם אישה עולה ליהוה פרים בני בקר שני ואיל אחד ושבעה חברפים בני שנה תמימים יהיו לכם ומלכתם סולת בלדה ושומן שלושה עשרונים לפר ושני עשרונים לאי תעפו עשרון עשרון תעפה לכבש האחד לשבעת הכבשים ושעי חטאת אחד לכפר עליכם מלבד עולת הבוקר אשר לעולת התמיד תעפו את אלה כאלה תעשו ליום שבעת ימים, לחם אישה ריח ניחוח ליהוה, על עולת תמיד יעשה ונזכור. אלה תעשו ליהוה במועדיכם, לבד מנדריכם ונדבותיכם, לעולותיכם ולמנחותיכם ולנזקיכם ולשלמיכם. ויאמר משה אל בני ישראל, ככל אשר סיווה יהוה את משה, לא תאכל עולה או חמץ. שבעת ימים תאכל עולה ומסות לחם עוני, כי בחיפוזון יסעתו מארץ מצרים, למען תזכור את יום סייתך מארץ מצרים כל ימי חייך. ולא יראה לך פאור בכל גבולך שבעת ימים, ולא ילין מן הבשר אשר תזבח בקרב ביום הראשון לבוקר. שלוש רגלים תאכל לי בשנה, את חג המסות תשמור, שבעת ימים תאכל מסות, כאשר סיוויתיך למועד חודש האביב, תבוא יסעתו ממצרים, ולא יראו פניי ריקם. שלוש פעמים בשנה יראה כל זכורך את פני האדון יהוה. את חג המסות תשמור, שבעת ימים תאכל מסות, כאשר סיוויתיך למועד חודש האביב, כי בחודש האביב יסעתו ממצרים. שלוש פעמים בשנה יראה כל זכורך את פני האדון יהוה אלוהי ישראל. כי הורש גוי מפניך, וירחבתי את גבולך, ולא יחמוד איש את ארסך, בעלותך, לראות את פני יהוה אלוהיך, שלוש פעמים בשנה, שלוש פעמים בשנה, יראה כל זכורך, את פני יהוה אלוהיך, במקום אשר יבחר, בחג המסות, ובחג השבועות, ובחג הסוכות, ולא יראה את פני יהוה ריקם, איש כמתנת יודו, כברכת יהוה אלוהיך, אשר נתן לך,
כי ישאלך בנכו מחר למור, מה העדות והחוקרים והמשפטים אשר סיוע יהיו אלוהינו אתכם? ואמרת לבנכו, עבדים היינו לפרעו במצרים, ויוסיינו יהיו ממצרים ביד חזקה, ויתן יהיו אותות ומופתים גדולים ורעים במצרים בפרעו וכל ביתו לעינינו. ואותנו עושים משום, למען הוביל אותנו לתת לנו את הארץ אשר נשבע לאבותינו. וביום שמחתכם ובמועדיכם ובראשי חודשיכם, ותקעתם בחססרות על עולותיכם ועל זבחי שלמיכם, והיו לכם זיכרון לפני אלוהיכם, אני יהוה אלוהיכם. אשירו ליהוה בחיי, אזמרו לאלוהי בעודי. גודל יהוה ומהולל מאוד בעיר אלוהינו הר קודשו, יפה נוף מפות כל הארץ הר ציון ירקתי סופון, קריית מלך רב. אלוהים בארמנותיה נודע למשגב, כי הנה המלכים נועדו עוברו יחדו, הם הרו כן תומו נבהלו נחפזו, רעדה אחזתם שם חיל כיולדו, ברוח קדים תשבר אוניות תרשיש, כאשר שומענו כן ראינו בעיר יהוה צבאות בעיר אלוהינו, אלוהים יכוננו עד עולם סלע. דימינו אלוהים חסדך בקרב היכוליך, כשמך אלוהים כן תהילותך על כסוי ארץ, צדק מלאו ימיניך. ישמע הר ציון תורנה בנות יהודה למען משפטיך, סבו ציון והקריפוה ספרו מגדליה, שיתו לבכם לחילה פסגו ארמנותיה, למען תספרו לדור אחרון. כי זה אלוהים אלוהינו עולם ועד, הוא ינערנו על מות. ברוך יהוה לעולם. ובעת החל עולה, החל שיר יהוה והחססרות, ועל ידי כלי דוד מלך ישראל, וכל הכל משתחווים, והשיר משורר והחססרות מחסרים, הכל על לכלות עולה. אלה אזכרו ואשפכו עלי נפשי, כי עבור בסך אדדים על בית אלוהים, בכל רינו ותודו המון חורג, וברוב עוונינו ועוונות אבותינו, בית יהוה חורב ושומעים, ומעיר אלוהינו מסרו לנוכרים ולזורים, ודוחי עולי רגולים שומעים, כאשר כתוב בקרינותינו, דרכי ציון אבלות, מבלי בואי מועד, כושר עורי השומעים, כהני הנינוחים, בתולותי הנוחות והימר לו, הוי אריאל אריאל, קוריאת חונו דוויד, ספרו שונו על שונו חגים ינקופו, ועסיקותי לאריאל, והייתו תניו וניו, והייתו לי כאריאל, וחוניתי חדור עלייך, ושרתי עלייך מוסוב, ועקרימותי עלייך מסורות, ושופלת מארץ תדברי, ומעופרתי שח אמרתך, ויוקב מארץ קולך, ומעופר אמרתך תספסף, ותוקרם את דבריך אשר דיברת על ידי נביאך. והיום ביום ההוא נאום אדוני והבאתי השמש בסהריים, וחשכתי לארץ ביום אור, והפכתי חגיכם לאבל וכל שיריכם לקרינה, ועליתי על כל מותניים שק ועל כל ראש כורך, ושמתיה כאבל יחיד וחריתה כיום מור, וישפטי כמפפו, חגו חודשו ושבתו, וכל מועדו, קורבו כשמחו, גולו מפוף האורס, שובת מפוף דובים, חודשון עליזים, שובת מפוף כינור, ויהי לאבל כינורי, ועוגבי לכל בוכים,
שובת מפוש ליבנו, נפח לאבל מחולנו, נופל עדרת ראשנו, עוינו לנו כחותנו, על זה היה דווה ליבנו, על אלה חושכו עינינו, על הר סיון ששומעים, שועלים הלכו בו, ואתו סדיק על כל הבור עלינו, כי אמת רופיתו ואנחנו הרשונו, שוב מחרון הפך, ונחים על רעון עמך, שוב למען עבדך, שבתי נחלותך, השיבנו יהוה אליך ונושובה, חדש יומנו כקדם, וסלחתו לעווננו ולחדדנו ונחלתנו. ברוך יהוה לעולם. לומר אלוהים זנחתו לנסח, יעשן אפך בסמר עיתך, זכור עדותך, קונית קדם, גלתו שבט נחלתך, הר סיון זה שכנת בו, הרים אפרעמך למשות נסח, קודי רע אויב בקודש, שורו שורך בקרב מועדך, שומות אותו מאותות, יוודע כמביא למעלה, בסבוך עז קרדומות, ועתו פיתוחיה יחד, בחשיל וחילופות יעלומון, שילחו ואיש מקדושך, לארץ חידלו משכן שמך, אומרו וליבם נינום יחד, שורפו כל מועדי אל בארץ, אותותינו לא ראינו אין עוד נביא, ולא איתנו יודע עד מה, עד מתי אלוהים יחורף שר, ינועס אויב שמחו לנסח. למה תשיב ידך ומיניך, מקרב חיכך חלה, ואלוהים מלכי מקרדם, פועל ישועות בקרב האורס, עטוף ורעתו ורעוזך היום, שיברת ראשי תנינים על המים, עטו ריססת ראשי לוויתן, תתננו מאכול עם נסים, עטו וקעתו מעיון ונחל, עטו הובשתו נהרות עיתון, לכל יום אף לכל לילה, עטו הכינותו מאור ושמש, עטו היסבתו כל גבולות אורס, קיס וחורפתו יסרתום, זכור זאת אויב חרף יהוה, ועם נבון יעשו שמך, אל תיתן לחיית נפש תורך, חיית ענייך אל תשכח לו נסח, הבית לברית כמו לאומה חשקי ארס, נאות חמוס. אל ישוב דח נחלום, עוני ואביון יהללו שמך, כמו אלוהים ריבו ריבך, זכור חרפתך מיני נבול כל היום. אל תשכח כל שורריך, שאון קומך עולה תמיד. הודינו לך אלוהים, הודינו וקרוב שמך, סיפרו נפלאותיך, כי אקרח מועד אני מישרים אשפוט, נמורים ארץ וכל יושביה, אנוכי תיקנתי עמודי הסלע, אמרתי להוללים אל תהלו, ולראש הרעים אל תרימו קרן, אל תרימו למרום קרניכם, תדברו וסוור עתק, כי לא ממושא מקרוב ולא ממדבר הרים, כי אלוהים שופט, זה ישפיל וזה יורים, כי חוס ביד יהוה ואין חומר מלא מסך ויגר מזה אך שמריהו ימסו ישתו כל רשעי אורס. ואני אגיד לעולם, אז אמרו לאלוהי יעקב, וכל קרני רשעי מגדע תרומם לקרנו סדיק. ברוך יהוה לעולם. כי היול תערוג על אפיקי מים, כן נפשי תערוג אליך אלוהים. מה תשתוכחי נפשי, ותאמי עלי, אוכי לי לאלוהים, כי עוד עודנו ישועות פנאו. אלוהי, עלי נפשי תשתוכח, ועל כן אזכורך מארץ ירדן, וחרמוני מהר מסער. מה תשתוכחי נפשי, ומה תאמי עלי, אוכי לי לאלוהים, כי עוד עודנו ישועות פנאי ואלוהי. ברוך יהוה לעולם. הודו ליהוה, קוירו בשמו, הללו הודות ליהוה. הודיעו בעמים עלילותו, הודו לו כי טוב.
שירו לו, זמרו לו, הלל והודות ליהוה, פיחו בכל נפלאותו, הודו לו כי טוב, התהללו בשם קודשו, הלל והודות ליהוה, ישמח לב מבקשי יהוה, הודו לו כי טוב. תירשו יהוה ועוזו, הלל והודות ליהוה, פקשו פונו תמיד, הודו לו כי טוב, זכרו נפלאותו אשר עשה, הלל והודות ליהוה, מרופאתו ומשפטי פיו, הודו לו כי טוב, זרע אברהם עבדו, הלל והודות ליהוה, בני יעקב בחירו, הודו לו כי טוב, הוא יהוה אלוהינו, הלל והודות ליהוה, בכל הארץ משפטו, הודו לו כי טוב, זוכר לעולם בריתו, הלל והודות ליהוה, דבר סיוע לאלף דור, הודו לו כי טוב, אשר קורת את אברהם, הלל והודות ליהוה, ושבועתו ליפחוק, הודו לו כי טוב, ויעמידהו ליעקב לחוק, הלל והודות ליהוה, לישראל ברית עולם, הודו לו כי טוב, לאמור לך אתן את ארץ כנען, הלל והודות ליהוה, חבל נחלתכם, הודו לו כי טוב, ביותם מתים מספור, הלל והודות ליהוה, כמעט וגורים בו, הודו לו כי טוב, ויתהלכו מגוי אל גוי, הלל והודות ליהוה, מממלכו אל עם אחר, הודו לו כי טוב, לא הניח אדום לעושקם, הלל והודות ליהוה, ויוכח עליהם מלאכים, הודו לו כי טוב, אל תגעו במשיחוי, הלל והודות ליהוה, ולנביאי אל תורעו, הודו לו כי טוב, כי לעולם חסדו על ישראל, ויקרא רעב על הארץ, קומתי לחם שובר, שולח לפניהם איש לעבד נמכר יוסף, עינו וכבד רגלו, ברזל בו נפשו, עד עד בו דברו, אמרת יהוה שרופות הוא, שולח מלך ויתירהו, מושל עמים ויפתחהו, שמו אדון לביתו, ומושל בכל קניינו, לאסור פורו בנפשו, וזקנו יחכם, ויבוא ישראל מצרים, ויעקב גור בארץ חום. ויפר את עמו מאוד, ויעשימהו מסורו, הפך ליבם לשנוע עמו להתנקל בעבודו. שלח משה עבדו, אהרון אשר בחר בו, שמו בם דברי אותותו ומופתים בארץ חום. שלח חושך ויחשיך, ולא מורו את דברו, הפך את מימיהם לדום, וימת את דגלתם. שורס ארסם ספר דעים, בחדרי מלכיהם, אומר ויבוא עורב, קינים בכל גבולם. נותן גיש מהם ברוד, איש לעבוד בארסם. ויח גפנום ותעין אותם, וישבר עס גבולם. אומר ויבוא הרבה, וילק ווי מספר, ויוכל כל עשב בארסם, ויוכל פרי אדמתם, ויח כל בכור בארסם, ראשית לכל עונם, ויופיין בכסף וזוב, ואין בשבותו כושל, שומח מצרים בסיתם, כי נופל פחדם עליהם, פרוש עונן למסך, ואיש להאיר לילה, שואל ויבי שלו, ולחם שמיים יפביעם, פותח צור ויוזבו מים, הולכו בסיות נהר, כי זכר את דבר קודשו, את אברהם עבדו, ויוסיר עמו ושפון, דרינו את בחירו. ויתן להם ארסות גויים, ועמל לאומים ירושו, בעבור ישמרו חוקו, ותורתו יסרו, הללויה, הללויה, הללואל בקודשו, הללו ברכי עוזו, הללו בגבורותו, הללו קרוב גודלו, הללו בתקע שופר, הללו בנבל וכינור, הללו בתף ומחול, הללו במיני ועוגב, הללו בסלסלי שומע, הללו בסלסלי תרועה,
כל הנשמות הללויה, הללויה. ברוך יהוה לעולם. תפילה למשה אישו אלוהים, אדוני מעונתו יתולונו בדור ודור, בטרם הורים יולדו ותחולל ארץ ותבל, ומעולם עד עולם התועל.